אני מצאתי 4 סיבות שבגללן כדאי לנו להשתמש בטכניקה נכונה. אז הסיבה הראשונה היא בריאות. לא סתם היא מוקמת ראשון, כי באמת זה הכי חשוב. אם אנחנו ננגן לא נכון, או ננגן בצורה נוקשה, או נעשה תנועות שהן לא טבעיות לנו, אנחנו פשוט יכולים להיפצע. אפשר לקבל דלקות שיכולות להשבית אותנו מלנגן, אנחנו יכולים להכאיב לעצמנו בזמן הנגינה. דברים שאנחנו ממש לא מתכוונים לעשות כשאנחנו באים לנגן, אין שום סיבה שנרצה להכאיב לעצמנו. הסיבה השנייה היא סאונד. אם ננגן בצורה נכונה, פשוט נשמע יותר טוב. אם אנחנו מחזיקים את המקלות מאוד חזק, ונדבר על זה בסרטון אחר, ישמעו את זה. ישמעו שאנחנו מאוד נוקשים על התוף, ישמעו שאנחנו חונקים את המקל. פשוט לא רוצים להישמע ככה, אנחנו רוצים שהנגינה שלנו תישמע נעים. הסיבה השלישית היא מהירות. טכניקה נכונה נותנת לנו פוטנציאל לנגן מהר יותר. אפשר לנגן מהר יותר גם בטכניקה לא נכונה, זה יגבה מאיתנו הרבה אנרגיה ומאמץ, וגם כנראה שהלימיט שלנו למהירות יהיה נמוך יותר. לא סתם אני מלמד את הדברים כמו שהם, ככה לימדו אותי, ככה מלמדים אחרים. זו המסורת, וזה לא מסורת לשם המסורת, יש פה הרבה היגיון והרבה חוכמה. סיבה אחרונה, שהיא באמת לא כזאת קריטית, אבל תכלס אפשר להימנע ממנה, זה שחיקת ציוד. אם ננגן בצורה נכונה, אם נקה בתופים ובמצילות שלנו, כמו שצריך, פחות מקלות יישברו לנו, פחות אורות ייגמרו לנו, מצילות זה משהו שיכול להישבר, ומה זה חבל. מקל זה סבבה, זה כמה עשרות שקלים, קונים מקל חדש, אבל מצילה זה מתחיל בכמה מאות, מה זה חבל? אז בואו פשוט נתמקד במה שאני מלמד פה, ניקח אותו, נתרגל אותו, נשמור גם על ציוד. אני שנייה אורז ומסכם את זה. הסיבה הראשונה שלנו היא בריאות, הסיבה השנייה שלנו היא סאונד, הסיבה השלישית שלנו היא מהירות. סיבה האחרונה, שחיקת ציוד. לא סתם הם לפי הסדר, בעיניי בריאות הכי חשוב, ושחיקת ציוד, פחות.